אנחנו נלמד מאמר נפלא שנובע מההתנהגות של יוסף בכל מה שקשור איתו עם אשת פוטיפרה וכל מה שהצליח להחזיק מעמד ואחר כך עד שהגיע, אבל הוא עושה הקדמה ואומר על הפסוק לפי שיטת רבי אבא. הוא אומר, רוצה אדוני את יראיו, את המייחלים לחסדו. רבי אבא, מה זה רוצה אדוני את יראיו? מי אלה? אלה היושבים ועוסקים בלימוד התורה בלילה. מה עכשיו אנחנו עושים? אנחנו יראיו. עושים תורה בלילה. עסקים לדעת. רוצה השם את יראיו. מי אלה? אלה שעוסקים ויושבים ולומדים בתורה בלילה. אבל כתוב בהמשך הפסוק, את המייחלים לחסדו. כלומר לעתיד. מייחלים לחסדו, כלומר לעתיד. מה הרעיון? אומר רבי אבא, כל מי יושב ועוסק בלילה בתורה הקדושה, אחר כך במשך היום כולו, מושך עליו הקדוש ברוך הוא חוט של חסד. ולכן מייחלים לחסדו. מהו חוט של חסד? כל אותו היום, בזכות הלימוד שעשה בלילה, מה שהוא יעשה, יש לו עליו את חסדו של הקדוש ברוך הוא. במשך כל הלילה. זה הכוח של הדבר, של היציאה של יוסף. ואז הוא מבאר ואומר, ויקרא את יוסף. ויריצוהו מן הבור. אומר רבי אבא, רוצה אדוני את יראיו את המייחלים לחסדו. כמה קודשה וריחו את רעי והוא צדיקיה. כמה. בגין דצדיקיה היינו עבדים שלמה, ועבדים שלמה לעילה ועבדים שלמה לתתה. למה? בגלל שאותם צדיקים שיושבים והוגים בלילה בתורה הקדושה, הם גורמים שיש שלום בעולם העליון ויש שלום בעולם הזה פה למטה. עד כדי כך. שלמות. הכל. ואהלין קלה ובעלה, ובגין כך, קודשה בריחו את רעי בו, בינון דתחנין לב ועמדין רעותי. אז לכן אומר, כיוון שעושים שלום בעולמות העליונים, זה הרעיון בגדול של העניין, והוא אומר על זה, שהקדוש ברוך הוא עצמו, חפץ בהם, באותם שיראים ממנו ועמדין רעותי. למעשה, בורא עולם חפץ בהם. לכן כתוב רוצה השם את יראיו את המייחלים לחסדו. ואלה שיושבים והוגים בתורה בלילה עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא והוא חפץ בהם. מלאינון שואל הזוהר, מי אלה? מה זה מלאינון? מי אלה שמייחלים לחסדו? מי? ואימא, אינון דמשתדלה באורייתא בליליה. הם אלה שמשתדלים בתורה בלילה, עוסקים בה. כי על ידי העיסוק בתורה בלילה, הם למעשה, כותב הזוהר, השתתפו בעדי שכינתה. הם משתתפים בשכינה עצמה, עד כדי כך. וחד עת את ספרה, כשמגיע הבוקר, אינון מחכה, הם מחכים. למה מחכים? למה? לחסדו. יש על זה גמרא בחגיגה. הגמרא שם מדברת על הרעיון של בזימנה דברנה שישתדל באורייתא בליליה, בזמן שאדם ישתדל בתורה בלילה, אומר עליו אותו אחד, חוטא דחסד יתמשך עליה ביממה. חוט של חסד נמשך עליו במשך היום כולו. איך כתוב? יומה מצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עמי. שירו כתוב עם ה, לא עם ו. ושירו הכוונה יומם מצווה אדוני חסדו, כלומר ביום מצווה נותן הקדוש ברוך הוא את החסד שלו. למה? בגלל שבלילה שירו עמי. שירו יוצא בגימטריה תפילה, כי זה עם ה לא עם ו. וכיוון שכך, אז מי אלה המייחלים לחסדו? יומם מצווה השם חסדו. למה? בזכות
ובלילה שירו עם שעוסק בלילה בתורה, שהתורה עצמה נקראת שירה, שנאמר עליה, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת. וזהו הפירוש, מה שאומר המייחלים לחסדו. רגע, הוא מקשה, הוא אומר, אתה אומר לי לעתיד? רגע, באותו זמן שהוא יושב ולומד בתורה, בלילה, הוא לא מייחל לחסדו, הוא מחכה רק לעתיד, לאחר כך, למשך כל היום, מה עם הלילה עצמו וכו'. הוא אומר, ברגע שאדם עסוק בתורה, אז הכל יש עליו לטובה. אבל גם במשך היום, בעיסוקים שלו, השוטפים, כדי לקיים את גופו שלו, כוח לקיים את נשמתו, ללמוד תורה וכדומה, זה הרעיון של, ובלילה שירועים מי, בזכות זה, יומה, הצווה השם חזר. רוצה השם את יראה, מאלה העוסקים בתורה בלילות. שנאמר עליהם גם יומה מצווה השם חסדו, נותן עליהם חוט של חסד במשך כל היום למחרת. אני יושב עוסק בלילה בלימוד תורה, אחר כך במשך היום חוט של חסד מושך עליי הקדוש ברוך הוא למשך כל אותו היום שאחר אותו הלילה שישבתי ולמדתי בתורה. אומרים כך, בגלל שהקדוש ברוך הוא מושך חוט של חסד, לכן כתוב עליו, רוצה השם את יראיו, רוצה אותם, חפץ ביקרם. למה? כי הם מתחברים עם השכינה בשעה שהם לומדים לימוד תורה בלילה. את המייחלים לחסדו, ולכן אומר, כמאן דרעי ברעותי לאחרא, כמו מי שרוצה ברצונו להתחבר עם אחר, על ידי הלימוד שהוא לומד בלילה, למעשה הוא מתחבר עם השכינה עצמו, ולכן יש עליו במשך כל היום אחר כך חוט של חסד. אז זהו, רוצה השם את יראיו, תזכרו. רוצה השם את יראיו, מי שעוסק בתורה בלילה. ואחר כך את המייחלים לחסדו, נותן עליהם חוט, מושך עליהם חוט של חסד, במשך כל אותו היום. טוב, זה הכלל. והוא נתן את כל ההקדמה הנפלאה הזאת, על מה? על המהלך של מה שקרה עם יוסף הצדיק. מה קרה איתו? כגוון אדם, כאין זה. אצל יוסף הצדיק, הרי מה היה איתו? כשהוא היה יושב בבית האסורים, היה במצב, אומר הזוהר, ועציב בעציבו דרוחה, ובעציבו דליבה. היה עצוב, רוחו הייתה שפלה עליו. וגם ליבו היה מרגיש לא טוב מכל המהלך הזה שקרה איתו. ולכן, כיוון דשדר פרעו בגינה, איך קראו? ברגע ששר המשקים אומר לו לפרעו, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. נכון? למה? כי הוא פטר להם. אמר לו לפרעו, כאשר פטר לנו, כן היה. לכן פרעו התלהב וביקש ללכת להביא אותו. אז הוא כיוון לשדר פרעו, שלח להביא אותו, להוציא אותו מן הבור. מה כתוב אחר כך? ויריצוהו מן הבור. בריצה. בפשט זה בריצה. אבל לשיטת הזוהר, ויריצוהו, ריצו אותו, פייסו, פיוס, פיוס. למה? כי הוא מקדים ואומר לנו, היה בעציבות דרוחה ובעציבות דליבה, וכדי לעורר אותו מהמהלך הזה, שלא יבוא אצל המלך והוא נראה עצוב לב ועצוב ברוח. אז לכן, פייסו אותו וריצו אותו. הוא אומר, מעניין, הוא אומר דבר מדהים, הוא אומר שאנחנו עכשיו יודעים וגם מאמינים ובטוח ואין לנו שום ספק שאתה טעות גדולה וזה שהכניסו אותך לבור זה לא נכון ולא צריך להיות ועל לא עוול בכפיך ועל זה הדרך, זה ויריצו. נכון שזה פירושו המילולי, זרזו אותו, הוציאו אותו מהר בריצה מה שנקרא וכו', אבל זה בפשט, אבל הוא בא דווקא מרצונו, תכף אנחנו נראה מה הוא כותב אחר כך, התפייסו להפייסו אותו, שמכירים בו עתה שישיבתו בבור הייתה שלא בצדק. ועכשיו באופן טבעי, אדם כזה, הרי כל השנים שישב, היה לו צער,
ולא, ומי מאמין לו? אף אחד. יודעים שעשם אחרת לא היה נכנס וכדומה. עכשיו שפתאום הם אומרים לו דבר כזה ומוצאים אותו שלקחת אותו אל המלך, אז רוחו מתעודד. נפשו שווה עליו. אותו דבר, באופן טבעי. ליבו פתאום, כל העצב שהיה לו, יורד לו, ולכן כתוב, והדר עולה מלין דחד בה. מה הרעיון? ישיבו לו דברים של שמחה, של שמח אותו, שיגיע בהתלהבות ובשמחה אצל המלך. מה הרעיון? אומר הזוהר, מילים למחדי ליבה. מילים שמשמחים את הלב. ומה משמחים את הלב? איזה מילים? מה שאמרו לו. אמרו שאנחנו יודעים שישבת בו בצדק וכבוד. והבין, דבר עציב מן בירה, היה עצוב מאוד מהישיבה הזאת שלו בתוך הבור. מה זה הבור? הכוונה בכלא. זה הרעיון. כל ההקדמה, כל המהלך הנפלא הזה. תשמעו מה הוא עושה. אומר תחזה בחדמיתה, נפל בבירה, בבירה הסתלך לבטה. כלומר, בורי עולם, מה עושה? מאותו דבר, מאותו מהלך שהוא אינו לא טוב, באותו מהלך הלא טוב, מרומם את האדם בחזרה. לכן הוא אומר, נפל בבירה, נפל בבור, איפה? בבית הכלי הזה, בבית האסורים, כן? בבירה הסתלך לבטר. מהבור, יצא בסופו של דבר לאן, להגיע אל פרעה, לפתור לו את החלום, ואחר כך ימלוך, רק חפיסי רדל ממק. רבי שמעון אומר, עד לא אירע ליוסף ההוא עובדה, לא יקרה צדיק. על איזה מעשה הוא מדבר? עד שלא אירע ליוסף את אותו מעשה, לא יקרה צדיק. איזה מעשה הוא מתכוון לזוהר? אומר מה שהיה עם אשתו של פוטיפר. ומה היה המעשה? נורא ואיום. הזוהר כותב, אפילו כששמע פוטיפר את המעשה, רצה להרוג אותו. מי הציל אותו היא? היא אומרת לו, למה אתה רוצה להרוג אותו? תשאיר אותו, אולי יבוא איזה קונה, תמכור לו אותו. מה המטרה שלה הייתה? אולי בכל זאת יתרצה לה. עד כדי כך. אז עד אותו מעשה, לא יקרה צדיק. כיוון דנתן ראו ברית, קיימה יקרה צדיק. כיוון ששמר את הברית, נקרא צדיק. והאו דרגה דיברית חדישה, התעתר בעדיה. ומה ידע אבא בבור בחדמיתה, הסתלך בעדיה, וכתיב ויריצו מן הבור. הסתלך מן דוד, עתה ויתאר מהם חיים. הבור הוא מקום של הקליפה, ובאר חיים הוא נקרא מקום של השכינה. ככה נקרא לשיטת הזוהר. ולכן הוא עלה, ויריצו מן הבור, מאיזה בור? הוא הוציא אותו מכל העוצמה השלילית הנוראה שהייתה של הקליפה, ולבאר מים חיים שלמעשה חזר חזרה לשכינה. וישלח פרעה ויקרא את יוסף. מי זה? פרעה. ובכי הוא קרא לו? שליחים. אז מה היה לו לכתוב? אומר הזוהר הקדוש, וישלח פרעה לקרוא ליוסף. מה זה ויקרא את יוסף? כאילו זהו? לא. לכן אומר, ויקרא מבעילה. אלא, ויקרא את יוסף, כך צריך היה להיות, דק קודשה וריחו. מי קרא אותו את יוסף למעשה? אומר הזוהר, ויקרא אלוקים. כן, ויקרא השם. ויקרא אלוקים, יפה. אבל יוסף ידע כבר יום לפני שהולכים לקרוא לו? זה עכשיו אומר. זה מה שהוא אומר, הוא אומר דק קודשה וריחו. דכתיב, עד עד בו דברו, אמרת השם צרפתו, עד עד בו דברו, עד הוא דכתיב, ויקרא את יוסף, כתיב איך ויקרא את יוסף, וכתיב אתה ויקרא אל משה. מי? כלומר, לשיטת הזוהר, נודע דבר ליוסף, עוד לפני כן. גם נמד על החלום, לא? על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן, כתוב בפסוק, וישלח פרעה, אבל ויקרא את יוסף, הקדוש ברוך הוא. כי אם היה פרעה בעצמו שולח, אז וישלח פרעה לקרוא ליוסף. זה מבחינה מה שנקרא לשונית, הנכון להגיד. אז ויקרא, אומר הזוהר, זה הקדוש ברוך הוא. זה המהלך.
אז כתוב אחר כך, ויגלח, ויחלף, שים נותק, מי? אנשים ששלחו אותו? כן. לא. אומר ויגלח, ויחלף שים נותק, הוא בעצמו. למה? אומר הזוהר הקדוש, אחרי שעודדו אותו, ושימחו בחזרה את ליבו, ודיברו אליו דברי פיוס וריצו, וכו'. חזר לו העניין. אבל אם הוא ידע לפני ש... המצב של הרוח שהיה עצוב, והמצב של הלב שלא היה מסודר לו, חזר לעצמו. ולכן הוא בעצמו, כדי שלא יהיה בעציבות, ובא מה שנקרא בשמחה. ולמה? כיוון שמה אמרו לו? מי רוצה אותך? המלך. המלך. ילך למלך בצורה לא מסודרת, שיער, זקן. לא, לא מגולח, לא, בגדים של בית, של בית. לכן מיד הלך, החליף, סידר, גילח את עצמו, סידר, נתנו לו כמובן כלים ומסתריך בשביל לעשות וכו'. למה? משום כבודו של המלך. בגין יחרה דמלכה, והוא כמוה. משום כבודו של המלך. אני מקבל אותו בכל צורה. רבי אלעזר פתח. ויבוא ישראל מצרים. ויעקב גר בארץ חם. תחזה קודשה וריחום, מגלגל גלגולים בעלמה. הוא מקיים עשרים וקיומים, בגלל חיימה קיומה וגזירה דהים וגזי. איזה גזירה? על מה הוא מתכוון כאן? הרי יש את הגזירה של ברית בין הבתרים, נכון? שהם חייבים לצאת למצרים, לרדת למצרים, נכון? ולעבוד עבודת. עבודת פרח שעשו. ואחרי זה יצאו ברכוש גדול. לכן גם בורא עולם גלגל את כל הגלגול הזה. ככה אומר הזאת. אבל בואו נראה למה הגלגול. למה? בגדול, כדי לקיים את הגזרה של ברית בין הבתרים, היו חייבים לרדת למצרים. אפילו יעקב אבינו באומרו, שמעתי כי יש שבר בישראל, רדו שיברו לנו משם מהתוכל. מה זה רדו? כמה זה? 210. רדו למצרים, כמה זמן צריך לרדת? 210 שנים בפועל. הגזרה 400, אבל עשתה 210. יש אומרים שהעבודה שעשו הייתה שקולה כנגד 400 שנה. עכשיו, כדי לגלגל את כל המהלך הזה, יש מדרש כותב שארץ מצרים בתנחומה, בפרשה שלנו, בפרק השני, השלישי, שם הוא אומר שארץ מצרים הייתה מדינה ענייה. אז איך יצאו ברכוש גדול? אז עושה גלגולים. זה מה שהוא אומר. עכשיו פה, מגלגל גלגולים בעלמה. גלגל את המצב שיהיה רעב בכל העולם. חוץ ממצרים. עכשיו מה קורה? מכל העולם באים. עם כל הכספים שיש להם, עם האדמות, הכל הוא קנה מהם, לקח מהם, כדי לחיות, להתקיים, שיהיה להם מה לאכול. וככה העשיר את מצרים. גלגל את המהלך של הרעב בכל העולם, ואז הגיעו כל אומות העולם למצרים, ומצרים נהייתה עשירה גדולה. למה? כל העושר של כל העולם ירד למצרים. כי כדאי להם. מה הם צריכים? יהיה להם בבנק מיליון דולר ואין לו פרוסת לחם לאכול. מה יעזור לו? כלום. אז כל העושר, כל... זה ככה הקדוש ברוך הוא מגלגל. עכשיו, לפני שהתחיל כל הדבר הזה, לפני שהתחיל, מי צריך לרדת למצרים? יעקב ובניו. איך יעקב ירד למצרים? ארץ של בלגן מעניינים וזה, איך? בעיה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה עושה? בא, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם, וראה לחיימה קיומה וגזירה דהו גזיר דעת תנן. אלמלא חביב ורחימו דרחם קודשה וריחו לאבן, זה על פי הגמרא במסכת שבת, אילולא האהבה והרחימו, שהקדוש ברוך הוא אוהב את האבות, אבא התחזר לנחתה יעקב למצרים בשרשרת ברזל. היה יורד יעקב למצרים בשרשרות של ברזל. וברחימו דילון שלטה ליוסף ברם. מה עשה? בזכות האבא שאוהב את האבות, גלגל בורא עולם
את יוסף, את כל הגלגול שעבר, ויגיע בסופו של דבר למצרים, ועבד לה למלכה, שעשה אותו למלך, דשן איתה על כל הרע ששולט על כל הארץ, איך אמר, כל מי שבא לפרעה, לכו אל יוסף, אשר אומר לכם תעשו, הוא קובע, חוץ מהכיסא, הכל היה עושה, ונחת אוכלו שבטים בחרה ויעקב למלכה. כל הגלגול הזה עשה בורי עולם, למה? כדי שחד לשלום, לא רק שלא ירד בפרזלה, בשרשרות של ברזל, אלא ירד בכבוד גדול. ולא רק בכבוד גדול, אלא שגם יוכל למנות את יהודה, וישלח את יהודה גושנה, להכין לו תלמודי תורה, להכין לו מקום רחוק מה שנקרא ציוויליזציה של כל הערים הגדולות והעשירות שהן כפרת עוונות שם במצרים, רחוק מהם, ושם יהיה לו מקום שישב ללימוד התורה שלו וכו'. זאת אומרת, אומר הזוהר, ועבד למלכה ליוסף, למה? לשליט על כל הארץ, לשלוט על כל הארץ, למה? ונחתו כולהו שבטין, כל השבטים, ונחתו בכבוד, ויעקב כמלכה. יעקב אבינו ירד כמו מלך.